מה וידאו? ראי לי בו. ראי לי בו. בוינה. שמענו שאתה לא רואה טוב. ראי לי, בוינה. שמענו שאתה לא רואה טוב. אז בוא תראה יותר טוב. בוא ראי לי. לא. נסה בוי, בוי, את יותר... את יותר מקבלת. ראי לי, נסה בוי. די, עזוב אותה. עזוב אותה, בואי נסה. בואי נסה. קנאי. רגע, זוז! זה אדיר. לא. נס... זה ענק! אני בוחר. אני שיזוז. נסה. יו.